נכנסתי ליער לא, בואו נעשה את זה שוב, אבל טוב. מתחילות! צפון בורי, 2024. אני נמצאת בנמל התעופה ביירות. רפיק חרירי. אמרתי כולם לבוא לפה, מיאו, אל המחנון של השמחות, נכנסתי ליער ופגשתי את הכת, אני מודה לאלוהים שעשתה אותי בת. בת עומר NPC? לא נראה לי, פחות בובי. אין לי כוח לדינור, לא רוצה אותך דינור. עזבי אותך, קופה שחררי מהגמור. נהייתי עייפה, נשב שכבג היה בדיחה. תמר ואקד חתונה, לא הבנתי. בני ברק בושה. דמעות לבי, אוי ליבי, פנו מקום, בנות עומר פה בשיא. מגיעים חניכים, איפה מדריכים? קדוצה, לא אכפת לי, עומר הכי טובים. ברק הם די קטנים, שר מפחדים, חופרים על שיבוצים. ולהביא לא מתפקדים. יאללה, יפות שלי, מוכנות לעוד בית? אוקיי, הגענו ליער ואין פה מבנים. אין אפילו כדורעף להעסיק את הבנים. אוי, גזרתי את החולצה וראו את החזייה. סליחה כולם, מצטערת על ההטרדה. יריבוש, יא גבר, אני ואתה forever. שבט מרחלת, עם גלי פאקינג שכטר. מה? אבל לשון הרע לא מדבר אליה. טוב, סבבה. 2 והשורדות בסיסמה פה מחזיקות. כותבות משאיר בנות ולא באמת רבות, כן? לא רבות, כן? לא רבות, כן? לא רבות, כן? שיר רבות, כן! אופקה ימות, בא לי כבר למות. נועם בערי דמות, אין לה תחרות. לשכבן, נקבות אחד. שכבנות, כן! אין כמו שכבנות. רומי על הביט, חידשנו פה להיט. בנות עומר פה, בני עומר פה, נכנסים שמינית. שנה האחרונה תהיה אגדה. חכו, זאת רק ההתחלה. בנות עומר אאוט. כי ראיתי את דרכי נעלמת.